Bravo, Gal! Amit, Lev! Lev!
לכו, לכו! אופי, אופי! אה, קאסה, חזק!
Hop, Kassa, hou ervan, hou ervan. Met de top. כן, זיו, איזה גול! מי רוצה להגיד משהו? נו, מהר! וואו, מי הכניס פה צמד היום? קביים לצלם, קביים לצלם! מי הכניס פה צמד היום? לא יסתכל, מי זה כדור?